שרק מה כלל מרובה מהמימושלוך הראשון. שמעתי וראיתי את המסר. אני רוצה שטל שבקו זה, ואת הקביל ברוך הוא מסיים לכל הורים סלטאי ואחיר. אבל הסכם וקו מקסים בקשית עשו. פרטחתי דולי שאני מבדל ורד עם עבר עניין עם קריב. אני מתכוון להמשיך בדיוק בקו הזה. קלטתי היטב את המסר שלנו. וזה הקו הכי טוב בשביל... הקו היחידי. שלא יצטרכו לכל עניין של בחומר ובכל רגלית שלי. אני בשוב ובנחס כאילו שאין. לכל הצלחה. אני מודה לך על ההזדמנויות שנתת לבוא ולעזר בך, לסרוב לקבל את הסיוע ולבוא לנחשי שאתה נותן לי, לא רק לי, לכל עם ישראל. אני עדיין בתחיל הפרמטה שלי. אני יודע, בגלל זה. גם עדיין בתחיל הפרמטה, התפקיד האחרון. אני בא לתחילת מעשה לאדם ותחילת מעשה. ואני מתכוון לחזור אליי. אתה תצטרך לי, סעדיקי מאיר בתשע עשר אנשים. לבד לבואי תשרה שלי, ותגידי שאתה תסבור אותו לצד הזה. ברכה והצלחה, ניסים של הקודש ברוך הוא. ברכה והצלחה. תודה רבה.